שלום שרון, את אומרת שאת ראית את המחבלים פה בבני ברק, בואי תספרי לנו מה ראית. באתי לחזות את הצומת עם עוד גברת עם ילדה, פתאום עצר מרצדס או קדילק שחורה בצומת, ואחד היה עם טרנינג אדום, אחד עם שחור, ואחד מהם אמר לנו לכו אחורה, כנראה הוא לא רצה להרוג נשים או משהו כזה, ואז שמענו יריות. כמה זמן לפני הירי ראית אותו? דקה, שתיים, רצנו לכיוון אחורה. איפה ראית אותו? אנחנו פה רחוב סמוך לאירוע, זה הזירה של האירוע. צומת ז'בוטינסקי. פתאום באמצע הצומת נעצר האוטו ויצאו שתיים עם אקדח, שאחד מהם אמר לנו לכו אחורה, לי ולעוד גברת עם ילדה. ראית אותו עם אקדח? כן, כן, שתיים, אחד עם אדום, טרנינג אדום, ואחד עם שחור. זה עם הטרנינג השחור אמר לנו לכו אחורה, ואז רצנו לפה, ובבת אחת משטרות ושתי חיילים ירדו מהאוטובוס פה וירו פה, אבל לא, אני לא יודעת מי הרג את המחבלים, ראיתי שהכניסו את זה עם האדום. איך את מסבירה את התופעה הזאת שאת ליד מחבל והוא אומר לך אחורה והוא לא פוגע בה? לא יודעת. חבל שלא נמצאת פה האישה חרדית שהיא גם הייתה עם הבת שלה, שהיא רצתה ללכת לכיוון רחוב אהרונוביץ' לקנות לה... את יכולה להראות לנו בערך איפה המפגש שלך היה ממש? זוזי, כנסי, נו. לא, נו, שלא יחזרו פה, בבקשה. כנסי, נו. תורידו אותו, זהו. לא, הוא יורה מלמעלה, הנה, יש פה. תורידו אותו, זהו. זהו.